לא יודע, חצים, תרוץ, פשוט תרוץ. הנה, שתגלה לא ייפול. ברונז'ה это. знак. שנה, מכשיר שלא קיבל את זכויותיו, מישהו שלא קיבל את הזכויות שלו. צריכים לפתות על השווץ ולהגיע לזה. מישהו שלא קיבל את הזכויות שלו. בוא נתחיל משנה. זה שנה. כן, בראשון זה שנה. שנה. בשני... מה זאת אומרת? מה צריך לעשות? אני זוכר שתיים. פה זה שור, פה זה שור, לא, פה זה חמור, פה זה חמור, עכשיו נתחיל לי לפוץ. עכשיו. מכשיר הטלפון. לא, טלפון. רגע, מחשב. מקרר. מחשב. מקרר. מחשב. שנייה, מחשב. שם. כאן זה מחשב. מפוץ. שנה. לא, זה שנה, פה זה שנה. פה זה שנה, 360 שנה. מי לא קיבל? חיה. לא, מישהו שלא קיבל. חיה. מישהו. מישהו. לא, חיות. זה ור. אתם מכירים את זה פה כל מישהו שלא קיבל. זה שנה. מישהו שלא קיבל. רגע, אבל רגע, אני איתם דקה משמעית. מי שלא קיבל את זכויותיו, ב-1, 2, 3, 4, 5, מה זה ו'? לא, מי לא קיבל את זכויותיו? אתה לא אמרת. חיות. לא חיות. מי לא קיבל את זכויותיו? לא, יש פה ו'. 3, בואו נמשיך. ו', 4, 5, 6, מסעות. חמור. אוקיי, אז כמה כבר יש לכם אינדיקציה ותרשמו. מכשיר אלקטרוני נפוץ. לא. לא, זה מחשב. רגע, אבל בואו נרשום את זה, שיעזור לכם, האותיות יעזור לכם. לא, אנחנו לא צריכים למצוא ככה תוכלו לראות את השנייה.
נכון, זה פסק כתוב. זה כנראה 100. כדרו את זה למעלה. אחד עברנו כבר. אבל יש לו... Что случилось? А? Нет, мы должны были сюда прийти, но 200, а пришли сразу на 100. Ну хорошо, 200 обошли. 200 обошли мы, короче. Теперь надо возвращаться? אפשר לשלוח לו כבר אחד? ולהרים ידיים למעלה. יאללה, איתן, תלם אותה. שנייה, נו. רגע, אבל ככה תסתובבו עם הפנים אלינו. עמית, תסתובבו עם הפנים לאיתן. פנים אליי, איזה יופי, מהממים אתם. יאללה, נו. תלם לו. או הפרצוף שלכם, יאללה. כל מוזיקלית 10 שניות, כולם משתתפים. אחרת עוד נראה בשירה ומוזיקה. במעטפה תמצאו, מה זה? בלונים, נגישות. יש שם צריכים לעשות סרטון ולשלוח. יש לו וואטסאפ? קודם כל, בואו נחלק רפים, נפתח אותם קודם כל. בלון, נפתח בלון בינתיים. לא אפשר לעשות לכם? איפה הבלונים יש? לא לתת לבנים את הבלון. לא, תמיד העורפה. הבנים מאחורה, הבלון מקדימה. הבלונים מספרדים, הבלונים מקדימה. עכשיו על זה 10 שניות. חוויה נהדרת כמו עין אחרת. יאללה, מוכנים? חוויה נהדרת כמו עין אחרת. לשוט ושיגעון, חוויה מהסרטון. חוויה נהדרת. אין לנו אחרת. חוויה מהסרטים, כולם פה
דרך אגב, תצטרכו להופיע עם פרסומת לפני כולם. בסדר. קלה. אתם חושבים? מצאתי את זה! כן, בוא נראה. אני אמרתי לך! יש לי בדיוק קופסה כזו בבית. נשבר לך. הקופסה זה בבית. בואי תביא את המטמון, לא להתנפל עליה. Гордишься дочерью? Нашла? Вы чуть миллион нашел бы там.